הנה איתן יוצא לדרך, לך לך. מקצה 9 מתכונן ליד המחסום, אחריו קצה 10. זהו, שב פה. תהיו עודד. מספיק מוכן. שופטים מוכנים. שופטים מוכנים. לוחצת. למקומות. יופי! גבה איתן! יצא לדרך, יצא 9 נכנס. איתן! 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 איתן יותר מהר! איתן! יותר מהר איתן! יותר מהר איתן! יותר מהר איתן! יותר מהר! עד הסוף! עד הסוף! 3 עמית, 4 מיכל, 5 לורן ו6 אמילי. מקצה 10 מתכונן לבד, אליה, עדן, מיכאלה וג'בל. איתן בוא. שופטים מוכנים. איתן! למקומות. יאללה בוא ניתן מגבת לאיתן. יפה. נראה לי מקום שני, אתם יותר למספר.